חברים וחברות, שלום לכולם. לקראת פתיחת יחידת הלימוד מספר 4, אני רוצה לשתף אתכם בכמה הערות לגבי הנושאים שכבר העליתם לדיון. קודם כל הועלו נושאים מאוד מעניינים, וכדאי לכם להסתכל ביחידה 2 ויחידה 3 הנושאים שהועלו. מה שעשינו עד עכשיו, העלינו נושאים, העלינו שאלות חקר, והתחלנו לאסוף, הופניתם ביחידה 3 לאסוף מידע, לא לסכם, פשוט להפנות אותנו למוקדים ומאגרים למידע ולבדוק אותם. הועלו נושאים מאוד יפים, אבל יש לי כמה הערות. קודם כל, שימו לב שאנחנו עוסקים במדעי סביבה, ובמדעי הסביבה נכון שאנחנו מלמדים על מערכות אקולוגיות ללא התערבות האדם, אבל עיקר ההתעסקות שלנו היא התערבות האדם במערכות אקולוגיות, ולכן, או בסביבה, סביבת האדם, ולכן כל תחומי החקר שאנחנו מתעסקים בהם היא עיקר התערבות האדם במערכות האקולוגיות. אז בבקשה שכל הנושאים שאתם מעלים לחקר עם התלמידים שלכם, שיהיו נושאים של השפעת האדם על הסביבה, ולא פשוט תופעות ביולוגיות או פיזיקליות שהן לא קשורות למדעי הסביבה. אז שימו לב שכל העבודות חקר יהיו מתחום מדעי הסביבה, ותתעסקו עם נושאים שאפשר לבדוק. נכון שההתחממות הגלובלית מאוד מעניינת, ודובי הקוטב והלוויתנים ולא יודע מה עוד מאוד מעניינים אותנו ומאוד מושכים תשומת לב, אבל אני לא יכול לבדוק את החור באוזון, וגם אין לי גישה למסד נתונים של נאסא ושל. לכן תתעסקו עם נושאים פשוטים, נגישים, שאפשר למדוד, ולא נושאים כלליים שאי אפשר למדוד אותם. אז זה הייתה הערה שנייה. הערה שלישית, תקחו נושאים ממוקדים ולא כלליים מדי. גם המודעות, גם ההשפעה שאני מדבר על זיהום, איזה זיהום, ועל ספציפית מה הנקודה הספציפית שאתה הולך לבדוק אותה, ונתונים שאפשר לבודד, מדדים שאפשר למדוד, ויש לך את הכלים למדוד. אל תחפשו נושאים שאין לך כלים למדוד, וגם שימו לב לציר הזמן. אי אפשר למדוד דברים שהם לוקחים הרבה מאוד זמן. אני לא יכול לבדוק השפעה על חורש, ההשפעה נמדדת ב5 שנים או ב10 שנים. אפשר לבדוק השפעת רעייה על החורש אחרי שכבר נעשתה רעייה, ואתה לוקח שני מקומות, אחד מושפע ואחד לא מושפע מפסולת, מרעייה, משריפה, ואז לבדוק. אבל אל תבצע ניסוי שאתה צריך לחכות כמה שנים טובות כדי לקבל תוצאות. אז שימו לב גם לזה. שימו לב שאי אפשר לבדוק שפכים, גם אפילו לא מים אפורים. בחוזר מנכ"ל משרד החינוך אסור לנו להתעסק עם הרבה דברים מסוכנים, בין היתר גם בשפכים שהם עלולים לגרום לזיהום, עלולים להכיל פתוגנים, חיידקים, גורמי מחלות. אז אפילו לא ניסויים בבעלי חיים, אסור לבצע ניסוי לנסות משהו על בעל חיים, אפילו לא על ג'וקים ולא על חרקים ולא על עופות. מה הלאה, מה אנחנו אמורים לעשות? ביחידה 4 אנחנו מתעסקים, שימו לב שאנחנו ממשיכים לבצע את המחקר שלנו. כל שלב כל יחידה אנחנו פותחים עוד שלב בחקר שלנו. עכשיו אנחנו מגיעים ליחידה מספר 4, שאנחנו מציבים מערך מחקר. הפעם אתם תקראו פה את ההקדמה, אוקיי? ואז תעברו למשימות.
מה המשימה עכשיו? היא לתכנן מחקר. אוקיי? אני רוצה שתעזרו בחוברות של הסדנה הסביבתית ושל האקוטופ באתר המפמ"ר, ואני רוצה לפנות אתכם לאתר המפמ"ר. יש פה חומרי עזר לסדנה סביבתית, יש פה דוגמאות לסדנאות סביבתיות. בימים טובים תקינים אפשר לצאת עם התלמידים לסיור. הכוונה הייתה שנתכנן סיורים שיוצאים בפועל לשטח, אבל אין לי בעיה שתפנו את התלמידים לעשות מחקרים בסביבה הקרובה שלהם, בהנחיה שלכם מרחוק, לפי התנאים של משרד הבריאות. ואתם יכולים להשתמש בכל החוברות בעברית ובערבית עם המדריך לחוברות האלה ועם הדוגמאות לסדנאות סביבתיות. תיקחו רעיונות מכאן ותתכננו איך התלמיד יבצע חקר בבית או בחצר הבית או ברחוב הקרוב, אבל שימו לב לאן אתם מפנים אותם, שלא יסכנו את עצמם. ומה אני רוצה שתעשו? קודם כל אני רוצה שתיכנסו פה להרצאה קצרה, 15 דקות סרטון של אמירה רום. אמירה היא בעיניי אחד הטובים שהתעסקתי איתם בנושא. היא מאוד מלמדת. ב-15 דקות סרטון פה היא מסבירה מה זה חקר ומה תהליך החקר, וממש בצורה מאוד מאוד יפה ומאוד עקרונית. כדאי לכם לראות את הסרטון הזה לפני שנכנסים לכל השאר. אחר כך לראות את כל ההפניות פה למדריך למורה של הסדנה הסביבתית, ואז אתם מתבקשים לבצע מערך מחקר לתלמידים. ומה אני רוצה שפה תעשו? אתם מתבקשים להיכנס ליחידה 4-2, זה מה שאתם צריכים להגיש. להוריד, קודם כל לראות את ההפניות פה לאתר המפמ"ר, ואז להוריד את הקישור הזה, להוריד את הקובץ וורד, וזה הקובץ מנחה שדרכו תמלאו את התוכנית שלכם לעבודה עם התלמידים. הנושא שבחרתם לעסוק בו, מטרת הסדנה או המיני מחקר הזה, שוב, זה לא חייב להיות סדנה סביבתית, בואו נקרא לזה מיני מחקר. אתם תחליטו אם זה סדנה, אם זה סדנה וירטואלית, אם זה אקוטופ, או אם זה מחקר לשם הוראת, מה שיתאים לכם בהוראת המקצוע מדעי הסביבה. הדגש הוא על מחקר במדעי הסביבה. נושא, מטרה, שאלת החקר שבחרתם לעסוק בה, המטלות הנדרשות מהתלמיד כהכנה לסדנה, לפני הסיור, לפני החקר, לפני מה אתם רוצים שהוא יתכונן ויעשה. לאסוף חומר תיאורטי, לתכנן ניסוי, מה התוכנית, מה אתם מבקשים לפני שיתחיל לבצע את החקר, מה מתכננים. ובמהלך החקר עצמו מה הוא צריך לעשות? לאסוף נתונים, לארגן בטבלה, למדוד, לבדוק, מה אתם מבקשים ממנו לעשות, בכמה משפטים כמובן, ובהמשך שהתלמיד יתבקש לעשות ניתוח ומערך מחקר ויבצע את המחקר, התלמיד יידרש להגיש דוח, מה הוא עשה. מה אתם רוצים שהוא יעשה בדוח? מה הכותרות ומה הרעיון המרכזי בכל פרק שיהיה בעבודה המסכמת, ומקורות ביבליוגרפיים. תזכרו שאתם מתכננים את זה עם התלמידים, ובסוף בהמשך, ביחידות הבאות, ביחידה 5 ו-6, אתם תבצעו. המטרה בהמשך היא שתבצעו את זה בפועל עם התלמידים, ושיצאו התלמידים יחד איתכם עם דוח סיור. זה ההמשך שלנו ביחידות הבאות. היחידה הזאת פשוט רק לתכנן, אז לשמור את הקובץ הזה אחרי שהכנסתם את כל הפרטים,
ולעלות, סליחה, לעלות את זה פה, אצלי זה לא, אבל אצלכם יש פה מקום להעלות את הקובץ ולהגיש אותו. זה כל מה שאתם מתבקשים לעשות ביחידה 4, פשוט לראות את הסרטון של אמיר ארום, 15 דקות, לדפדף באתר המפמ"ר באזור הסדנה ללמוד ממנו, ולהגיש מערך המחקר בקובץ הזה. מאחל לכם הצלחה רבה, ולכל הערה תוכלו לפנות אליי. תודה רבה.